ונזרים. אני אראה לכם דוגמה. אפשר לעשות אפילו יותר. מה שחשוב לדעת זה שאסור את הבועות האלה, את החומר שיש בגיגיות, לנער. אחרת זה לא יצא. וצריך לעשות את התנועות ממש ממש לאט ובזהירות, ואז זה יוצא. מי שסיים לעשות את הבועות... אז כמובן שהראשונים, אי ויעיל.
עכשיו לתוך בועה ענקית, וכל מי שירצה מוזמן כמובן אחד אחד. של יאיר, ועוד אחד אחרון לקבוצה של גיל. ממש יש פה צמוד צמוד, עוד אחד עוד אחד, גם כאן וגם כאן בשתי הקבוצות. נראה לי שתיכם, שני הקבוצות זוכות. זה נדבק, זה קשה, נכון? אפשר קצת להזיז עם הרשת, כל הכבוד. ויש לנו פה שוויון זוכים, וכולם מקבלים פה פרסים. איזה אלופים! ועכשיו גיל ויאיר, תראו לכולם את הסלסלאות, כי אתם הולכים להעביר את המים שיש לכם בתוך הגיגיות לצד השני. אז בואו נעשה שוב טור ארוך של שני קבוצות ונגלה למי יש הכי הרבה מים. יאיר הראשון וגם גיל, לא, לא ככה, בואו אני אסביר לכם איך לעשות. בוא אתה עומד פה ראשון, יאיר, בוא, גיל, סליחה, בוא תעמוד פה ראשון, פה, פה. עוד לא להתחיל, עוד לא להתחיל, והקבוצה אחריו, וגם בקבוצה הזאת, עוד לא להתחיל, יאיר אתה הראשון. המטרה שלנו זה להעביר הכי הרבה מה. תראו, יש פה חורים, זה לא קל ולא פשוט, אבל מי שיסיים את כל הגיגית מים להעביר לצד השני, הוא הזוכה או הזוכה. בואו ננסה. אפשר להתחיל. ואתה מעביר לילד הבא, אתה מעביר לילד אחריך, אחד אחרי השני. בוא תסתכל כמה יש, כל פעם מישהו אחד, וגם יאיר יכול לעמוד ליד גיל.
לראות את כולם, איך הם מביאים את המים במסננות וממלאים כמה שיותר. בינתיים שתי הגיגיות בשתי הקבוצות מתמלאות. זה לא קל ופשוט, המים יוצאים בדרך. והבלונים האחרונים, יאיר הצליח בפעם אחת, אלוף האלופים, ומי מהקבוצה הזאת? הקבוצה של גיל, כאן, ממול, זה קבוצה של גיל, כאן. הוא היה בקבוצה של גיל. שש היה. ובואו נראה עכשיו מה קורה. זרקת ולא ראיתי? אוקיי. יש לנו שוויון, 6-6 לשתי הקבוצות, אתם אלופים ומגיע לכם עכשיו לעשות הפעלה מדהימה. אתם הולכים עכשיו לזחול על מים עם סבון, להחליק ולראות מי מגיע לצד השני ראשון. עוד לא, אני תכף אגיד לכם מתי. מוכנים? יאיר וגיל? בואו נעמוד על הברכיים, תרדו על הברכיים. על הבטן. יפה. רגע, יפה. ולהתחיל. Yeah.